need to take Trump at his word. When he talks about Muslim registries, about moving the U.S. embassy to Jerusalem, about tearing up the Iran deal, or encouraging even more settlement construction, we cannot risk doubting him. Trump and Netanyahu reflect mirror images of each other. That means that everything we've learned from fighting Netanyahu prepares us for the fight against Trump's racist agenda. Trump will be terrible on Israel-Palestine. אוקיי, שלוש, ויש שאומרים, ארבע קבוצות עיקריות לא לקחו טוב את נאום טראמפ, אני לא מדברת על ערבים כרגע, יש לנו חרדים, שמאלנים, רפורמים, וכמובן התקשורת הישראלית. חרדים קיצונים, לא חרדים. התקשורת נכנסת בשמאלנים. סאטמרים ירדו מהארץ, נתגעגע. ארי, אבל תראה, היהודי ארצות הברית שהם רפורמים במה שנשאר מהיהדות שלהם, כבר התארגנו ואמרו שגינו את החלטת טראמפ, אמרו שהוא מחריף את הסכסוך. ריק ג'ייקובס, שהוא נשיא היהדות הרפורמית, אמר, השגרירות האמריקאית צריכה לעבור לירושלים בזמן הנכון. לא נוכל לתמוך בהחלטת הנשיא לעשות כן, לא תוכנית להסכם שלום. אחרי זה שתי רבות רפורמים חיתנו שתי נשים ועציץ, או משהו כזה. הכל בסדר. מה את שואלת אותי את תגובתי? אני חייב להגיד לך משהו. תראי, מילא היה פה איזה סיכוי לשלום, והייתי אומר, בהצהרה הזאת, כן, פה מקפדים את הסיכוי לשלום, הייתי מצטרף לבכי ולנהי הזה, להצהרה הדקלרטיבית הזאת, וזה לא ככה. ממילא הרי אין סיכוי גדול, זה לא מה שיחריב את השלום. עכשיו איתמר הסתכל עליי, ושכחתי את הדבר השני בשידור חי. אני אעבור לגלית ישר. לא, אני אגיד לחי מהשמאל וגם לרפורמי משהו. תראי. הרי שגרירות ארצות הברית לא נמצאת בירושלים מאז 48. היא לא קשורה לכיבוש של אחרי מלחמת ששת הימים. זאת אומרת, מה, על מה מתנגדים פה? גם על 48? הרי מה כל הזמן השמאל אומר? שהקו הוא 67, הקו הוא הקו הירוק. זה עוד היה הרבה קודם, ירושלים. גלית, תראי, קודם כל... תראי, עדי הפועל טוענים שירושלים בירדן בכלל. אוקיי, אני רוצה שתבנה, אני לא יכולה להתגולל לרפורים כל הזמן, אני צריכה קצת עזרה. אגב, אני חושבת שיש אנשים שהם פשוט עצובים, בגלל שזה אנשים שמתישהו כאילו, לא רק שאיבדו את היכולת לשמוח, אלא גם כואב להם שאנשים אחרים שמחים. כן. אבל בואי, יש לך משהו לרפורמים? כן, יש לך משהו לרפורמים. אני רוצה להציע שההתנהלות של הרפורמים עומדת תמיד בעמדה שאנחנו נורא נעלבים, ואתם נורא שמרנים ונורא גזענים ונורא לא מקבלים ולא מכילים אותנו. יש בעמדה הזאת משהו נורא אלים ונורא נורא בוטה. כי בסופו של דבר זה קלאש של משחק סכום אפס. זה הערכים השמרניים שלנו, הישראלים האורתודוקסים וגם המסורתיים הם אורתודוקסים לצורך העניין, לבין הערכים באמת שדומים, זה קאט שבאמת דומה ליהדות, אבל היא לא באמת. וכשהם רוצים שאנחנו נקבל את מה שהם רוצים, אנחנו צריכים לוותר על הערכים שלנו, אבל בגלל שהם פרוגרסיביים, ובגלל שהם רואים את האחר, והאחר הוא אני, והם התיישבו ועשו פופול אחרתה, כל הערכים הנכונים הם אצלי בבית, אנחנו צריכים תמיד להיות בעמדה אפולוגטית. לא רוצה. לא רוצה לעשות לכלבים שלי בר מצווה, לא רוצה שהכלבים שלכו ילכו לכותל להניח תפילין, לא רוצה לראות רבה רפורמית עם כיפה על הראש, אין אישה ישראלית שהאינטואיציה הראשונית שלה זה לשים כיפה על הראש, אני לא מבינה את השפה הזו. אז את לא מקבלת את האחר גם. אני לא, אבל אני מודה בזה. אני לפחות מודה בזה. לפחות מודה בזה. איתמר, יש פה שאלה לגבי ההשפעה הפוליטית והכוח הפוליטי של יהודי ארצות הברית, ודיון שהוא מאוד ישן, מה יכול להיות הקשר בינינו לבינם כשקורה משהו שהוא בסך הכל הקונסנסוס הישראלי שהוא טוב לנו, אנחנו מקבלים איזה סוג של כזה מחנו בגולה. אני אגיד לך מה יכול להיות הקשר בינינו לבין הרפורמים. ירושלים. כי במשך כל אלפי שנות הקיום של היהדות, היה דבר אחד שיהודי, לא משנה איפה הוא, לא משנה מה הקרבה שלו לדעת, או מתי פעם אחרונה הוא היה בבית כנסת, הלב לירושלים. אבל הם לא באמת אכפת להם ירושלים שזה הלב של היהדות. תמיד אפשר לסמוך על היהדות הרפורמית, שכל פעם שיהיה משהו באינטרס הישראלי, שהציבור הישראלי רוצה, הם יהיו בצד השם. זה מחריף, זה לא תמיד היה, זה מחריף. איתמר. הבכי שלהם זה השמחה שלנו, הייתי שמח.